20 כבר. קחתי הביתה. עכשיו הוא יקום ויגיד קחתי הביתה. למה? 30. קחתי הביתה. עכשיו הוא יגיד ככה. מלי, קשה כבר, מלי, דירה לא מהיר. כל הכבוד, באמת. מלי, הרגת את עצמך, הביאה לך כזה? תראה איך הוא מחבק את הכלב. כמה עשית? 40? טקנוטיניום זה 50,000 שקל. טקנוטיניום של מנקו פועלים זה 50,000 שקל. תגיד, מה ניצחת 50,000 שקל האלה? למה אתה קורא? אני לא יודע, אני מחשיבה לי את האשראי 50,000. מה אתה מצלם אותי? זה לא מעניין, זה לא אשראי שלנו. בדיוק. 10,000 מקסימום. מה? זה מצטבר 50,000 או? קח אותי הביתה. אמרתי לך, תגיד לי, תיקח אותי הביתה. תיקח אותי הביתה. מיון. קח אותי הביתה. מה אתה מצלם? אני אומר לך לקבל את הטלפון. הופה. טוקיו. בגדד, מה הכניסו? טוקיו אמרה. תמיר, מה יש לך להגיד לאומה? אורנס, שלא יראו אותי מה אמר פה. אנחנו עוד מעט נמצאים בקוטב. לא? קונים קוט? צבא, אתם באים בבריכה. תתחיל להוריד את הכרס, אורן. בבריכה אתה. תשמע, היינו אני יכול לראות לך תמונות באינטרנט. נסענו אני ואורן, בוא נראה לך. רוצה לראות? בוא תראה וילה, בוא. שאתה לא... הלוואי שתגיע לשם. סתום, בני, אתה יודע מה אני קונה? אם אני קונה את זה? זה בית של עכשיו, אני אומר לך $5 מיליון. אתה מדבר איתי על בתים איזה. רוצה לראות בית של $5 מיליון, תמיד? משהו בסגנון של ההוא שהיינו שם, לא יודע, בפיתוח. קיסריה. קצת פחות בלי בריכה, בלי בריכה, וקצת יותר קטן בחדרים. זה בית. לא, סלון לא כזה, יותר קטן. גם גדול, אבל יותר קטן, יותר גבוה, כי ענק בגובה. בוא'נה, אתה מלשין אתה, מה אתה מצלם אותך? כל האינטרנט אני מעלה. אני, מה אני עושה? 20 ביום? בוא'נה, 2 מיליון כל שקל. חצי שעה 10. זה בדיחה, זה בלי כסף. אני יכול לזה, בחודש אני יכול לזה. אבל ככה, 60 אני יכול. וזה מצפן לך את הכתפיים, את הידיים, את החזה. תמיר, נרשמים למכון כושר? כן. מה?